המדבר קיבל את משה בשקט כבד, בשקט של אדם שנאלץ לברוח מהכל, מהארמון, מהשם שלו, מהעבר שכבר לא ידע איך לשאת. החול היה כמו ים בלי סוף, והרוח חרתה סימני שאלה על פני הקרקע. משה הלך, והלב שלו הלך כבד לפניו. הוא היה מבולבל, מלא געגוע למשהו שהוא עצמו לא ידע איך לקרוא לו בשם. כשכבר חשב שאין לו עוד כוח לצעד נוסף, ראה מרחוק נקודה של חיים, באר מים. הוא התקרב לאט. סביב הבאר היו נשים צעירות שמנסות להשקות את העדר. דליים עלו וירדו, ידיים עייפות, אבל בתוך התנועה הזאת היה גם משהו אחר, אומץ שקט, התמדה, רצון לא לוותר. ואז הגיעו הרועים האחרים, גברים מחוספסים, קולניים, שראו בבאר מקום של כוח. הם התקרבו, דחפו, צחקו, ניסו להרחיק את הבנות כאילו אין להם זכות להיות שם בכלל. משה עמד בצד ונשם עמוק. בתוכו עלו תמונות מהמקום שבמנו ברח, כוח, עוול, צעקות. הוא נשבע לעצמו שלא יהיה צופה מהצד יותר. הוא פסע קדימה, בלי רעש ובלי פחד. הבאר הזאת לא שייכת רק לחזקים, אמר בקול יציב. הרועים הסתובבו אליו מופתעים. ומי אתה בכלל? אחד מהם ירק את המילים. משה לא הרים את הקול, לא הציג כתרים או תארים. אני אדם שלא מוכן לראות עוול ולשתוק. הייתה דממה קצרה, כזו שנולדת לפני הסערה. משה עמד ביניהם ובין אנשים, כמו קיר שמגן. הם ניסו לדחוף אותו, אבל הוא לא זז. ניסו לאיים עליו, אבל הוא לא נשבר. ולאט, בלי דרמה מוגזמת, הם נסוגו אחורה. כאילו משהו אמר להם, כאן, לא תעברו. הבנות הביטו בו במבט של מי שרואה לפתע דבר נדיר. גבר שמגן עליהם, בלי לבקש תמורה. אחת מהן, ציפורה, עמדה קצת מאחור. שתקה יותר מהאחרות, אבל העיניים שלה דיברו. ציפורה פסעה קדימה בזהירות. אתה בסדר? היא שאלה. משה הסתכל עליה לרגע, כאילו המילים שלה בודקות לא רק את גופו, אלא את נשמתו. כן, הוא ענה, ואז הוסיף בכנות שמפתיעה אפילו אותו. ואתן? לא נפגעתן? ציפורה היא נהנה. לא, אנחנו רגילות להיאבק על כל טיפה של מים. משה הביט בבאר, כאילו הוא מבין פתאום מהי טיפה בעולם של יובש. אז היום לפחות, לא תצטרכו להיאבק לבד, הוא אמר. משה הרים דלי ועזר להן להשקות את הצאן. השקט מסביב פתאום היה שקט של משהו מתוק, חסד שנעשה בלי חשבון. כשסיימו, אחת האחיות אמרה, אנחנו חייבות לך. משה נענע בראשו, אתן לא חייבות לי כלום, רק תשקו את הצאן, זה מספיק. ציפורה הסתכלה עליו, וחיוך קל נגע בשפתיים שלה. חיוך כזה שמתגלה כמו פרח קטן אחרי חורף ארוך. איך קוראים לך? היא שאלה. משה היסס. השם שלו היה פעם חלק מסיפור אחר, סיפור מפואר של ארמון ואושר אינסופי, אבל עכשיו הוא רק אדם במדבר. משה, הוא אמר לבסוף. ואת? שמי ציפורה. ציפורה, הוא חזר בשקט, והשם שלה יצא מפיו כאילו הוא תואם דבש. היא צחקה צחוק קצר ועדין. אתה לא מכאן, אה? זה נכון, משה ענה. הוא לא סיפר יותר מדי. לא היה לו עדיין אומץ להכניס את העבר לתוך שיחה רגילה. ציפורה לא לחצה, היא רק אמרה, לפעמים אדם צריך לברוח כדי למצוא מקום לנשום. המילים שלה פגעו בול במרכז. הוא הבין שהיא לא רק מסתכלת עליו, היא רואה אותו לחלוטין. כשהבנות חזרו הביתה, אביהן, יתרו, הרים גבה כשראה אותן מוקדם מהרגיל. איך חזרתם כל כך מוקדם? הוא שאל. האחיות התחילו לדבר כולן יחד. האיש המצרי הציל אותנו. לא, הוא לא מצרי, הוא דיבר אחרת. הוא עזר לנו. ציפורה שתקה, ואז אמרה בקול רך, הוא אדם טוב. יתרו הביט בה, כאילו המילים שלה היו חשובות יותר מכל ההסברים.
ואיפה הוא עכשיו? יתרו שאל. ליד הבאר, אחת האחיות אמרה. הוא לא ביקש כלום. יתרו הנהן לאט. אם כך, למה השארתם אותו שם? כשמשה הגיע לביתו של יתרו, הוא הרגיש לראשונה אחרי זמן רב משהו שהוא כבר שכח. תחושה של בית. לא בית של עושר ועמודים מזהב. בית של חום. לחם פשוט, אור נרות, אנשים שמסתכלים עליך, פשוט כאדם. יתרו, הושיט לו יד. ברוך הבא, הוא אמר. שמעתי שעשית צדק ליד הבאר. משה השפיל מבט. עשיתי רק את מה שהיה צריך לעשות. יתרו חייך. יש אנשים שעושים רק מה שצריך, ויש אנשים שמעדיפים להסתכל הצידה. מי שעושה צדק במדבר, עושה צדק גם כשאף אחד לא רואה. ציפורה עמדה ליד הדלת. היא לא התערבה. אבל כשהעיניים שלה פגשו את עיניו של משה, היה שם משהו שקט, כמו הבטחה בלי מילים. ימים עברו, ומשה נשאר. לראשונה הוא לא הרגיש שהוא חייב לברוח. הוא עזר לראות את הצאן, למד את דרכי המקום, נשם את השקט של המדבר. ובין לבין, משה וציפורה התחילו לדבר. זה לא היה אהבה ממבט ראשון, כמו בסיפורים. זה היה משהו יפה יותר, אהבה שמתחילה בהקשבה. בלילה אחד, כשהכוכבים נראו כמו מילים של אור על רקע שחור, הם ישבו מעט בצד, רחוק מהבית. ציפורה שאלה בשקט, אתה מתגעגע למקום שבאת ממנו? משה נשם נשימה עמוקה ואמר, אני מתגעגע למשהו שמעולם לא באמת היה שלי. כמו מה? היא שאלה. כמו תחושה שיש לי מקום בעולם, הוא אמר בכנות. כאילו אני שייך באמת למשהו. ציפורה התבוננה בו, ואז אמרה בקול עדין, השייכות לא מגיעה ממקום, היא מגיעה מאדם, ממבט שמקבל אותך כמו שאתה. משה הסתכל עליה, והמילים שלה היו בדיוק כמו מים במדבר יבש. את חושבת שאפשר להתחיל מחדש בחיים? הוא שאל אותה. ציפורה חייכה. אפשר, אבל לא לבד. הוא שתק לרגע ואז אמר, אני לא אדם פשוט, ציפורה. אני סוחב בתוכי הרבה עבר. גם אני, היא ענתה מיד. כל אדם סוחב. השאלה היא, עם מי הוא הולך, שיסחוב איתו את זה גם. המשפט שלה נחת בלב שלו כמו נוצה רכה שמשנה את הכל. יתרו ראה מה קורה בלי לשאול. כמו אב שמכיר את שפת הלב של ביתו. יום אחד הוא קרא למשה. ראיתי אותך כאן, הוא אמר. ראיתי את השקט שחזרת אליו, ואת העיניים שלך שכבר לא בורחות כל הזמן. משה הוריד את הראש ואמר, אתה נתת לי מקום. יתרו הנהן, ואולי אתה נתת לבת שלי משהו אחר. ביטחון, ישר מתוך הלב. משה הרגיש את הלחיים שלו מתחממות. ציפורה, היא אישה מיוחדת. יתרו חייך, אם ככה, אז אתה תהיה ראוי לה. בלי רעש גדול, בלי דרמה, נבנתה ביניהם ברית של חיים. ביום שבו משה ביקש את ידה של ציפורה, הוא דיבר כמו אדם חדש ולא נסיך. אני לא מבטיח לך ארמון, אמר לה בלחש כשהיו לבד. אבל אני מבטיח לך אמת, לב שלא יישחק, כתף שלא תברח. ציפורה הסתכלה עליו, והעיניים שלה נצצו. אני לא צריכה ארמון, היא אמרה. אני צריכה שקט, ואני מרגישה שלידך יש לי שקט. משה נשם, כאילו בפעם הראשונה הוא הרשה לעצמו להיות מאושר. אז בואי איתי, הוא אמר, והושיט לה את ידו. משה הבין, מול באר אחת, עם אישה אחת שמביטה בו ברוך, הוא למד מחדש איך לאהוב בכנות.